טברנק, איתנו באולפן, יאי! אנחנו... מיכאל אבו, עומר נחום על הסאונד, בן ג'וריני, תמר עדן בהפקה, אדם קץ, יואל קנול, רפאל חיפץ, חגי גור, ירין חממה, בצילומיות. שלום חברים. תנו לי משהו עדין, שקט, איתי, נוגה. קיצור, אתם. אוהבים אותך, יא טמבל. אני אוהב את העיר, אוהב את השכונה, אוהב את השכנים, אוהב את השכינה, אוהב את הצוצלת, אוהב את העורב, אתה לא תאמין מה אני אוהב. יש לי בעיה עם אהבה, אני מת על חשבונות, אוהב להתחשבן, אומרים לי לא, אבל אני אומר שכן. חולה על מיסים, מי צריך חנייה, אוהב תנינים, אני אוהב תאנה. יש לי בעיה עם אהבה, עובדה אני אפילו אוהב אותך, כן אוהבים אותך, יא טמבל. כבר הים תונה, אוהבים אותך למרות שמגיע חקר. אני אוהב שטברנק חותכים החוצה מהשיר, וזה רק אני וכבר איתו כנס גם יאי. באמת יואל ממן לתרומי אמוציון, אוהב שעם הזמנה היא שופך לקרדיון. וזאת הבעיה, עם אהבה מאמין שמישהו אוהב אותך, כן אוהבים אותך, היה טמבל. פאקים מטומטם, אוהבים אותך למרות שתחר הבן אדם. כבר דואל לי שום דבר טוב להגיד, נתקענו אותך אבל יותר מהכל אני אוהב את החברים. יש לי חוק כזה שאני אף פעם לא אשיר את אותו הסוף פעמיים של השיר הזה. אף פעם, אז עכשיו זה אחד. הפעם האחרונה שנגיד שאני אוהב שידורים ופרסומים. או שאני אוהב את החברים. או שתגיד שאתה אוהב אותי, יא טמבל. יא טמבל? ישי ברגר, מכל הלהקה הזאת, אותך אני מכיר אחרי הרבה שנים, בגלל שאתה עובד באוזן, סתם, סתם. לא, אני חושב מה, אנחנו הכרנו פה. כן, וכמובן יוסלס איי-די וכל מיני... כן, אבל פה... ופה מה עשית פה? באתי עם יוסלס לדעתי ב-2004 או 2003, פעם ראשונה. יש לנו הקלטה של התוכנית, היינו מה זה טובים. באמת? אז למה התפרקתם? סתם. לא התפרקתם, סתם. ומאחר שזה להקה שמורכבת מכל מיני כישרונות, התפקיד שלך עכשיו זה להציג כל אחד, מי שיש לו מיקרופון יגיד איפה היה קודם, ומי שאין לו, אתה תגיד עליו. תתחיל. אני רוצה להתחיל עם חיים בנימיני, שלא נמצא כאן, כי הוא חולה במחלת הפאנק רוק. אז יש לנו כאן את מתן, הוא מנגן גיטרה, והוא גם ניגן בלהקה בולה בר. יש לנו פה את יאיר. כן, סליחה. הוא מנגן בס, הוא גם, הוא היה בלהקה בולה בר. כן. כאן קורי, דבר היחיד שהוא אי פעם עשה לפני שהוא ניגן איתי בלהקה הזו, זה ניגן איתי בלהקה בולה בר. דבר היחיד. זה אופק, הוא ניגן בלהקות, בית ספר. Nail Within. Useless. Useless ID. Kids Insane, Mondo Gecko. כל אופק היה. בקיצור, זאת להקת בולה בר. אז למה אתם שיניתם את השם פתאום? בולה בר. מה קרה? מה קרה? הלהקה בולה בר היא נראה לי בסביבות 2013 שפכה לאגר. אוקיי. אמרה, שעמם. ואז
סתמנו את הפה בהקשר הזה של לכתוב ולהוציא שירי פאנק ישראלים בעברית שלנו. ואז אחרי כמה שנים נכתבו שירים, והייתה כוונה לנגן שוב, אבל אמרנו ישר שלא נקרא לזה בול הבר, שזו... כן. שזה אולי נחמד להתחיל כאילו ממש מאפס, כמו לקח חדשה, שזה יהיה מרגש יותר מאשר... תודה איך עושים את זה, כותבים פוסט כזה, חזרנו. אז עדיף במקום זה פשוט לצוץ עם שירים חדשים, עם שם חדש. בדיוק עשיתי איזה זום עם הלהקת הבילויים, והם אומרים שם בשנת, לא יודע, 2013, שהכי אוהבים להקות שעושות ייחודים. הם אחרי כל הופעה מתפרקים, ואחרי חודש הם עושים קאמבק, אז כולם רוצים לראות אותם. ישראל מתה על ייחודים. כן. לא, אבל גם בעולם, אני זוכר שבלינק 182 התפרקו, לפני איזה 7 שנים, 8 שנים, ואיך שפרסמו שהם התפרקו, הייתי כזה, רוצים לחזור ממש חזק בעוד שנתיים, אה? בסדר. וזה בול מש, כאילו, תגיד, בעניין הזה, אני חשבתי את זה ששמות באלבום החדש, השלישי, שנקרא חוק השלישי. חוק השלוש. למרות שבאלבום הראשון יש לכם משהו, 5 אלבומים, 2 תקליטים, כפול, 2... כן, מעין אינטרו. כן, אבל מה הכוונה? עדיין המושג של אלבום... באלבום השני יש אלבום שני או תקליט חמישי, נכון? כן, בגלל זה ש... כי זה אלבום השני של בול הבר, של טברנק, אבל זה התקליט החמישי. הבנתי, אם אתה כולל את בול הבר. בדיוק, בדיוק, אז זה המתמטיקה. יש לי איזה סריטה, זה קצת, איך אומרים? איך אומרים פריטנשס בעברית? יומרני. יומרני, אבל לא התכוונתי כל כך שזה יהיה ככה, אבל אנחנו עושים סטים של 3 אלבומים. קול. טברנק שלוש גם זה עכשיו הכנה, שחוק השלוש, זה האחרון. באמת? כן. אתם יודעים על זה? אנחנו יודעים על זה. ועוד היום הסוף של הטור, וואו. אנחנו יודעים על זה עוד לפני שנכתב האלבום הזה, אנחנו יודעים שזה האלבום האחרון. כן, זה באים לשלוש. למה זה קורה? כי בול הבר זה עבד ממש נחמד. לא, אבל יש סיבות אומנותיות, יוקו אשמה, מה הולך פה? לא. תשמע, אנחנו, אני יודע שזה נשמע כאילו מצחיק, אבל אנחנו פורים, אנחנו עשינו כבר מלא אלבומים. אתה יודע, להקות פאנק, אלבום 1, 2, 3, מתעייפות, חותכות. אני קולט שאצלנו זה ימשיך עוד המון המון המון. אתה גם עשית כסולן נוסף לכל. אז אנחנו יכולים לרשות. למה התעלמת ממה שאמרתי? מה אמרת? שעשית כסולן גם. מה סולן? הוצאת שירים סולו. כן. סולן. גם זה, אני הוצאתי 3 שירים וזהו, זה הכל. 3. איך הרש שפה. ואגב, 2 מהם מבוצעים גם על ידי טברנק. אנחנו עושים מעין... כן, אנחנו לוקחים בהופעות, אנחנו עושים כל מיני דברים. אבל ראית, אנחנו יכולים לעשות קאבר על המקום. למשל, הגב. הגב של... הגב של טברנק. אגיד משהו, זה מה שיש כשיר שלי, אז זה בעצם דמו כזה, סקיצה. בוא נשמע את השיר הזה עכשיו. טוב, בסדר. יאללה. הגב של טברנק. יאללה, בסדר. ימים ארוכים וכולם צ'יוארים יש לחברים לא הכל במרה, כל החבורה מחכה בסלון שתיים אופן פה, אף אחד לא קורא לך מונטק מה המצב? הראש שלי אני שומר עם הגב שלי כולנו חברים, ככה תמיד היה וחלילה או חס יש בעיה קורי יבוא ללחם ממחר אצלכם רעמון עם האם שלכם כל בברה, כל החבורה וחכה בסלון שתיים אופן להם וכשיהיה לי דופן מה המצב? אחות שלי שלי אני שומר וגם את הגב שלי הגב של טברנק גגת לפנק ליוני החרבק הגב של טברנק נמאס לי כל הצ'אם כל הרע הגב של טברנק
רגע, בכל השירים אתה לא סוגר אותו דבר? או רק בשיר ההוא? רק בשיר ההוא. אוקיי. אוקיי. למה אתם עושים את זה? אני שואל את כולם, אבל מי שיש לו נקודת... זה אישה השאלה הזאת. השירים יוצאים, השירים יוצאים ממני. למה, למה, בשביל מה? רק בשביל הכיף? רוצים להגיד משהו לעולם? לא, לא. ליהנות? לא, אצלי זה אותו הדבר תמיד היה, אני נורא אוהב מוזיקה, ואני חושב ש... בהתחלה הרגשתי שאני, יש לי רצון לתת חזרה, כלומר, מה שאני הרגשתי כשהייתי צעיר יותר ומוזיקה פשוט הייתה כל מה שעושה לי טוב, אז אולי אני אצליח לעשות את אותו הדבר ל... X, Y, Z אנשים. אבל עכשיו אני כבר פשוט חושב ש... אני אוהב לכתוב את השירים, ואני אוהב שאנחנו עובדים עליהם, ואני אוהב לשמוע את זה בסוף, ואני מנוי בספוטיפיי רק כדי לשמוע את הברנק. באמת? כאילו, אני באמת שלם להם כל החודש שהייתי יכול פשוט שיהיה לי את זה על הפלאפון. בגלל זה אתם מגיעים לעשרות אלפים של האזנות. כן, אני שומע את זה כל הזמן, בכמה מכשירים. זה רק אישה, רק לא, רגע, לא, אני... השירים זה רק אתה, או אתם, יש איזו עבודה משותפת? השירים זה אישי, אני חושב, הסונגרייטינג. בגדול זה תמיד מתחיל, נראה לי, עם אישי, מביא כמה הודעות בוואטסאפ. כן. ואף אחד, כולם מתעלמים מזה. ואז אנחנו יודעים, טוב, אוקיי, יש מלא לא הודעות. אני לא מתעלם, יש מלא הודעות בוואטסאפ, הולך להיות אלבום מטורף. ואז בדרך כלל אני וחיים ואישי נפגשים, כותבים כמה דמויים, ומשם זה ממשיך. האם הדבר הזה שהחלטתם על עצמכם, אתה עוד בכלל ביוסלס, שאנחנו עושים פאנק רוק, זה, אגב, זה לא הפאנק ה... זה פאנק רוק, זה לא הפאנק שלנו, של הסקס פיסטולס. אני אגיד לך משהו, קלאש. אז לפני 20 שנה כשבילינו, אמרת את אותו הדבר. והסברתי אז, שזה לא, הפאנק זה לא ארבע אלבומים שעיתונאי רוק ושדרנים מכירים. הפאנק זה ממש, בכל כפר קטן... עכשיו התחצפת. ברור. אני לא יודע למה לא עשיתי את זה אז. הנה, בגלל זה הגעת... תקשיב, בכל כפר קטן, באנגליה, בפינלנד... אני יודע מה זה פאנק, אל תלמד אותי מה זה פאנק. אני רק אומר, התחלתי שאלה, בסדר? אוקיי. וזה היה בסוגריים. שפאנק רוק... אין הבדל בין פאנק רוק ופאנק. יש הרבה הבדל, תאמין לי. פאנק זה האיש, ופאנק רוק זה המוזיקה שהוא שומע. כיף. זה הכל. זה לא נכון. זה כל דבר אחר ששמעת זה אינטרפטציה מעיתון נקיו. אני לא אכנסת לוויכוחים, אתה יודע, על תולדות המוזיקה. לא, זה מה שזה. אבל פאנק רוק, מה שהיה באנגליה... פאנק רוק זה סטייל אוף מיוזיק. זה סקס פיסטול זה פאנק רוק, ואקסטרים נויז טרור זה פאנק רוק. ומה שהיה בארצות הברית לפני זה? פרוטו פאנק, זה לא מעניין. כל מה שהיה לפני 77 לא מעניין, לא קיים, זה מת. זה פאנק. כל מה שהיה לפני 77 הם ניגנו חלש על הבאס. הנה הסוד. ב-77 התחילו לנגן על באס חזק. לא כולם. טוקינג הדס. MC5, איך קוראים להם אל שם? ניג'וס, סולם גיטרה, לא פאנק. MC5 לא פאנק. פטי סמית. סטוג'ס לא פאנק, פטי סמית לא פאנק. בסדר. ניגנו חלש על הבאס. 77 באו חורנים, ניגנו חזק על באס, נוצר פאנק רוק. ברגע שהבאס מקבל אגרוף, הם לא היו ילדים טובים, מפונקים, עשירים כמוכם. זה עוד דבר שאומרים כל האנשים מהסגנון. אז הנה תקשיב משהו. כל הלהקות של הפאנק שיש, לכולן היה כסף. לא נכון. לגיטרה. לכולם היה כסף לבאס. לכולם היה כסף לשעת אולפן. ולכן יש המון המון סינגלים של פאנק בכל העולם. זה כמעט אף פעם לא היה הילדים העניים שאתם מדמיינים כשאתם רואים אותנו עם ונס. אתם מסכנים. יש לכם ונס. אוי, אכלת? אכלת השבוע, אתה לא פאנק. מה? אתה גר איפשהו? זה לא פאנק. זה לא עובד ככה. אני לא חשבתי שזה עובד ככה, אבל רציתי לשאול אותך משהו. כל זה היה בסוגריים. זה שהחלטת, או החלטתם, אי שם, לפני יותר מ-10 שנים, שזה מה שאתם עושים, האם זה גם מקביל, אם פתאום בא לך לכתוב שיר אהבה, בלוזי, של 8 דקות לחתול שלך, או לאישה שלך? וואו, זה מצחיק שאתה שואל את זה, כי... אתה יודע, רציתי להגיד את זה מקודם, הרבה מהדמויים שאתה דיברת עליהם שהפכו גם לשירים של טברנק, כן. זה שירים שנכתבו בזמן הקורונה, כן. ובזמן הקורונה, הרבה מהשירים האלה נכתבו בבית של אופק פה. ואופק כן. גר עם קייסי, ואחד מהשירים שכתבנו היה באמת על קייסי, הכלבה. אישי כתב שיר על וזה היה כאילו סתם לכיף, כי זה מה שעושים. השאלה כאילו. אם אתם יכולים בתור להקה, שיש לה את הקהל שלה, את התדמית שלה, לעשות עצמכם, לעשות פתאום משהו לגמרי אחר. ברזולוציות של המוזיקה הזאת והקהל הזה, כבר בעצם האלבום החדש שלנו, איבדנו ממש הרבה אנשים. הבנתי. כאילו אנחנו... התמסחרתם. כן, בכל רגע שאנחנו עושים משהו שהוא קצת יותר חמודי, אז אנחנו מאבדים מלא אנשים, וגם לא מגיע הרבה קהל חדש לדבר הזה. כאילו זה... אני רוצה להגיד לך משהו, אורגינל עכשיו, שתדע. אנחנו,
בנקודה הזאת צריכים להרגיש כמו חבר'ה, כשאני הייתי בן 17 וגיליתי את רנסיד ונו אפקס והלהקות האלה ונהייתי פאנק רוק בטירוף, את החבר'ה האלה שעברו זפלין מלפני 20 שנה, והם נראים לי מה זה חושם עם הסריחים, עם התמונות האלה של מטומטלים. אגב, המילה חושם שמופיעה בכמה שירים, זה של הסקנים ההם. כן, לא, לקחת להם מילים זה טוב, אבל כאילו, ממש להתערבב ברוק קלאסי, זה היה נראה לנו בלספמי, כן? ואני חושב שמה שאנחנו עושים היום הוא קצת, אנחנו כאילו, כמו להקת קאברים לסקינרד איפשהו. כאילו, עכשיו עם לתחת, אנחנו מחוץ ל... זה לא אופנתי, זה לא מגניב. אף אחד לא אוהב את זה. זה באמת... זה חזר להיות פאנק. יש לנו באג. לא, אולי, אולי. יש לנו באג לשאלתך מקודם. זה, אני חושב שזה באג. אני זוכר שיוסלס עשו עם מוקי. נכון. שאגב, השיר שתכף נשמע, פאף של ז'ו, נשמע לי כאילו מוקי שם משתתף ברקע. לא, זה חיים, זה חיים שר בסוף כזה. אבל חיים באמת גר ביבנה, והוא חבר של מוקי קרוב כזה. תראה, אני הרגשתי, זה היה מוקי. ידעת. הוא הרגיש את היבנה. אז אני זוכר שאז כעסו עליכם, איך אתם, מה קורה לכם? אתם מתמסחרים ועושים בעברית ועושים... תשמע, אני אגיד לך אורגינל, זאת אומנות, להיות... פאנק מדי בשביל המיינסטרים נאמר, אבל מיינסטרים מדי בשביל הפאנק. אני מה זה חי את זה? אני על זה מהשנייה שהתחלתי לעשות מוזיקה. זו כללה, אבל זה גם חלק מהדלק. יפה, אז בוא נשמע... אגב... תשיר פאף של ז'ו. למה לא? למה לא? למה לא תשיר פאף של ז'ו? רגע, מה זה טברנק בכלל? סליחה שאני שואל. לא, כי... בטורים של יוסלס, אז היינו בקוויבק הרבה. זו כללה בקוויבק. בקוויבק הם אומרים זה כמו משוגעים, בכל החלק הדובר צרפתית של קנדה. הם אומרים את זה כמו... אני לא יודע אם הוא צוחק עליי או לא. לא, לא, זה הדבר. מה לך ול... היינו עושים טורים הרבה, והיינו מסתובבים עם להקות כאלה, שאתה כל הזמן שומע, טברנק, טברנק, זו מילה קוראת בשבילי. והמשמעות היא שכאילו... כזה... לא להאמין. כאילו, אם נגיד נכנס בך עכשיו אוטו, אז אתה כנראה אומר את הברנק, אבל גם אם קיבלת מתנה נורא יפה, אתה אומר, טברנק, זה מילה להכל כמעט. ואמרנו את זה קצת בינינו, וכשהחזרנו את בוא לבר, אז אמרנו נקרא לזה טברנק. אחר השם. ממש. לא, שם מדליק. יאללה, מגניב. מתוקה שניתנה מוספטה מאיפה באת אליי מה שאת עושה עולם חולה אתה תרופה גם יפה וגם אופה בכל פעם מחכה אני מגיע תוך דקה פאפ של ג'ו פאפ של ג'ו פאפ של ג'ו מוספטה פאפ של ג'ו הייתי קצת בריב איתך מוספטה חשבתי שאולי איבדתי שליטה אבל חזרתי בגדול לא חתכתי מהכל לא חמש לך אלכוהול אבל פיצ'ו אני לא יכול פאפ של ג'ו יש! יש! פאף של ז'ו, מהאלבום החדש, שרים טברנק. לא, היום בחיפה בערב. היום בחיפה בערב. חיפה! האלבום החדש זה לא שרים טברנק, תסני לי. יש לי בעיה. יש לך כל מיני תופעות של גיל, אני שם לב. לא, בטח, תקשיב, גם צריך את המשקף. צריך את המשקף. צריך. צריך. הגדלתי בפלאפון, לא היה פלאפון. אני לפעמים חושב לעצמי, סתם. זה לא שאלה חשובה, אבל... אחלה נגנים, כולכם, יודעים לעשות העבודה, ובמוזיקה כמעט לא נותנים לזה ביטוי, זאת אומרת, עושים רק מה שצריך, אין פה פתאום יציאות לאיזה מעבר מוזיקלי, פה היה איזה רבע סולו,
למה? זה קונספט? אני, אצלי זה אם הייתי יודע, הייתי מנגן את כל הדברים. אני יודע רק מה ש... כאילו, באמת, רק את הבייסיק? אני חושב ש... זה הכי קל. כן. אני חושב שזה קצת העניין המוזיקלי, שלא לבזבז זמן, ולא... No fucking around, נראה לי. לא לזיין את השכל, תן לי את הבית, תן לי את הפזמון, תן לי את הפאקינג סולו המזדיין הזה, ובוא נעוף מפה. אבל למה? זה בעצם הגישה שלנו. למה? למה לא ליהנות גם מה... בגלל הרמונס. בגדול. אז זאת אומרת, אתה באמת להקת קאברים של פאנק של פעם. לא, לא, לא. כן, כן, כן. יש חוקים של הרמונס כאלה של... אתה יודע מה אבא רמונס היה לו חוק לדוגמה? הוא לא הרשה לאף אחד... הוא לא מצחצח שיניים? לא. לא? הוא לא הרשה לאף אחד להסתובב למתופף. כאילו, אין את הקטע הזה של... הוא אמר, אל תפנה את הגב לקהל. ואסור היה בין שירים, אף פעם הרמונס לא דיברו, ואני חושב שהפיקסיס גם הרימו את זה, שלא לדבר בין השירים. כאילו, שיר, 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 שיר. כי לאנשים יש עבודה מחר. שזה כאילו, אתה יודע, זה מטורף, אתה חושב על... אבל זה לא שאתם עושים 5 שירים קצרים, אתם עושים 18 שירים קצרים. לא, בטח, אנחנו... אז מבחינת הזמן שהקהל מבזבז עליכם, זה אותו... כשאנחנו נגנים בברבי או משהו כזה, אנחנו נגנים על 30 שירים, לא? כן, 25, 30. אני מת על זה בלהקות פאנק גדולות, דיסנדנס וכאלה, הסט-ליסט הוא על 2 דפים, כי זה פשוט נראה כמו, אתה יודע, כאילו 2 דפים מהתורה. וזה נגמר... דווקא אמרת פיקסיס, יש שיר שלא אמרתם, לא יודע איך לבטא את זה, נאבד מתמיד. נאבד מתמיד. זהו, אמרתי, אני לא יודע, כי זה לא נאמר בשיר עצמו. כן. זה משהו שם בגיטרות ובכל ה... יש לכם שירים שאתם קצת יוצאים בכל זאת מה... כן, אבל לדוגמה פיקסיס, אני נורא אהבתי אותם אז שאני ילד, אני אהבתי את הפיקסיס לפני שאהבתי דד קנדיז. כאילו, לא הכרתי את דד קנדיז, אתה יודע, נורא אהבתי את זה. כן, כן. זה בסדר הפיקסיס, זה בסדר שאהבת גם דברים טובים, אתה לא צריך להתבייש. אני חושב שדד קנדיז זה מלהקה פחות טובה מהפיקסיס, כן. גם אני. כאילו, עם כל הכבוד, לפיקסיס יש כאילו כוח מעליהם. כן. אבל הדד קנדיז עדיין... אני לא מסכים. אתה יודע משהו, הם שתי תופעות... דעות. לא להקות, זה תופעות טבע, ממש, שניהם. מה שאני רוצה להגיד, שחלק... מהאנרגיות של הפאנק ושל הכעס, היה גם אנטי-ממסדי. זאת אומרת, זה היה... אם זה הפאנק, הגל ההוא, אז תאצ'ר והאנגליה והמצב וכו' וכו'. ואתם שרים, למשל, מצד אחד, איך קוראים לזה, מדינה מחלה. Mm-hmm. מצד שני, לא רוצים לדבר על ביבי, לא רוצים לדבר על ההוא, לא רוצים לדבר... כאילו, לברוח מהאמירה היותר ברורה. כי אני חושב שזה, הדברים האלה הם נכונים לאדם אחד בשני חלקים של היום. אתה יודע מה אתכוון? רגע אחד הוא מושקע בזה לרגע. רגע אחד אתה מושקע בזה, ורגע אחר אתה רוצה קצת החוצה מזה. אתה יודע, אני דווקא חושב שיש... אל תעשה לי ככה. לא לך, אני חושב במחשבה. אני חושב, אבל תחשוב על הזרם הענק שיצא רק מלהקה, נגיד, כמו בזקוקס. אתה יודע מה אתכוון? כאילו סתם, שהם היו הכי בפן. אז הם הוציאו המון להקות שהם כאילו גם פאנק רוקים כזה, טעם כזה. לא, אבל היום... ואז יש גם להקות שטות כאלה, היום טוטליות. היום בישראל, אומן שאכפת לו, שחי פה, לא יכול להתעלם מזה לגמרי. לא, אני לא אכפת לי ברמות, אבל אני משהו מיוחד, לא אכפת לי. אף פעם לא אכפת לי. יש לי 0 אופטימיות על המזרח התיכון, אני חי פה כבר 45 שנה. אני לא חושב שאני אמות וזה ייראה הרבה שונה ממה שזה היה נראה כשנולדתי אח. אז אני לא משתגע מזה דווקא, אני יותר אכפת לי מהשירים, מהתרבות, מהמעט השפיות שיש, בוא נעשה דברים יצירתיים ונבלה את זה טוב בזמן שאנחנו כאן, ופחות לוקח אחריות על כל המקום. אז בואו נשמע ברצף 2 שירים. יאו. בהתחלה רציתי שאתם תנגנו ואני אשתוק, אבל... שיט. מעניין פעם לדבר איתכם. ביותר כיף לדבר. אני לא רוצה לדבר על ביבי, לא רוצה לדבר על טראמפ, לא חייב לשמוע אם אין ברירה, את כולם מדברים על ראפ. ומה מבדיל אותו מהיפ-הופ, מה אכפת לי מזה בכלל? דרכתי בחואר על הרד לביל אבן, מנומש לא אף קטן. בוא נדבר על מה שאני יודע, רק נדבר 1, 2, 3, נדבר על פאנק ולננה, 40 שנה שצריך שכונה, נדבר על פאנק, נעביר תחנה לרדיו טברנק. שתיים מנה של אוריון,
הספינה, את הגבינה שאבו מיתה, פרץ ממה חמודה, בחיים לא נזיק לה, לא נכתבה. משהו בהכי אורגינל עכשיו, שאנשים יעשו אחד לשני מה שהם רוצים, שיעשו ויערכו וזה, אבל החיות שיעזבו אותם בשקט כלי, זה מה שאני אומר, החיות יותר חשוב כרגע, למה אנשים זה עבוד, פחות לא לאכול את החיה, זה לא גם אם תשאלו את מתו שלך, רם או אלה שלך שמבין הכל וראה את השטח, פאקינג יהיה אשר שיפה שפויה, ג'מייקה אפויה, מדינת חולה בישראל מחלה, מדינה מחלה, מדינה מחלה, מדינה מחלה, מדינה מחלה. הכיבוש מייבש, החום מייאש, כולם צ'יוואווים, עבריינים מורחו שמים, הפעם לא לומדים. על ההתחלה ישר יצא עוד מגעילה, וכבר נדע משפילה, ביבול בתחלה, במדינה מחלה. שני אקורדים, 40 שניות, לא הבנתי כלום. דווקא אין יד. אבל יש את הכותרת שהיא חזקה. אבל כבר היה כאלה, נו, אחר המדינה של סבוי סאקר. סבוי סאקר, ברור. כבר היה. היה עוד אחד גם, כאילו, של אמרו לי, סרטן לשד גם היה להם אחד. איזה? ממש דומה. אותו דבר, לא יודע, איות שונה. לא, אתה יודע, אני חשבתי על זה שעשית קודם לרדת עליי. לא, מתי? לא, בסדר, אני מקבל את זה, באהבה. מה פתאום, ככה אני מדבר. אמרת שלפני 1,000 שנה שהיית פה, שאלתי את אותם שאלות. כי זה מעניין אותי דווקא אנשים שבתחום שעובדים הרבה זמן. מתי התחיל יוסלס? 94. עכשיו אנחנו ב... כמה זה יוצא? כן, זה כמעט 30 שנה. למה כמעט? זה 30. אתה מבין? זה בן אדם משתנה, מתבגר, מתפתח, מוצא עוד דברים, דרכים לבטא את עצמו. ואתה כאילו אומר, לא, לא, זה אני וזהו. לא רוצה שום דבר אחר, לא יודע שום דבר אחר. נכון, תקשיב, זו המוזיקה הכי טובה בעולם. תקשיב משהו, המדינה הזו, אף אחד לא הבין את הדבר הזה, זה נורא פשוט ונורא ברור בכל העולם. פאנק רוק, זה המוזיקה היחידה שצריך לשמוע. כל השאר, ממש, זה פח. אני לא רוצה להיות כאילו חמוד ולהגיד... אתה עושה כן עם הראש, אתה מסכים איתו? אני גם רציתי להגיד מקודם, שיש בעיה, יש בעיה בישראל, בהיסטוריה, שאין מספיק להקות פאנק. כן, מה נסגר? כן! כן, זה מדינה של חושמים, אתה יודע, זה בכל העולם הנושא הזה טופל. מה קרה? כל מקום חוץ מישראל זה פצצה, אני חושב שזה, אני ממש... בסודן גם אין הרבה פאנק. אוקיי, נו, בחיית רבה. או, קאמן! אתה יודע, אבל רוב המדינות יצא בין 77 ל-82 מאות סינגלים, זה משוגע, לא יצא פה אחד. מה עם פורטיס? לא, זה לא פאנק. זה לא פאנק ברמות, יותר מזה. פורטיס אף פעם זה גם לא היה פאנק. זה תמיד היה רוב. אבל זה היה הכי קרוב. זה לא פאנק. אבל זה בדיוק. זה לא פאנק. אבל לא פאנק. זה לא פאנק. מה עם להקת סמארק של... נו בסדר, אני לא יודע מה זה. אופר אקרינג. אבא שלו. הבן שלו יש לו להקת פאנק. כן. מכין סביך בניו יורק. אין, אז אתה מבין, אז זה נראה כאילו אולי אני קצת נתקעתי וזה, אבל ככה צריך. זה הדבר, האחרים פשוט לא שמעו. הם לא הבינו, הם לא יודעים. כל הלהקה איתו בראש באופן כללי, או ש... אני חושב שזה... הוא מפטר את מי שלא מסכים איתו. יש הרבה מוזיקה טובה בעולם והכל. אבל פאנק זה הכי אנרגטי, הכי מלודי והכי כיפי תמיד. זה כאילו... הוא היה בבית ספר, בבית ספר עושים את זה פי שתיים יותר טוב. הוא היה מדהים בבית ספר. בבית ספר הוא היה הכי טוב גם, בתכלס. טוב איתך שם. וזה כאילו מטל, לא יודע, קסח. זה דברים שונים.
דברים שונים. אבל לא, מה שאני רוצה להגיד שיש עוד דברים טובים. בתכלס, דבר ראשון, הלהקה הקודמת בול הבר לא נשמעת כמו טברנק. זה הרבה יותר קשוח, כן? ואני חושב שאם היית תופס את האנשים שהיו בבול הבר אז, והיית משמיע להם את הברנק, אני לא יודע מה הם היו אומרים. והיום, כאילו, אנחנו, וואלה, אנחנו עושים את זה, ואנחנו נהנים מזה, ואנחנו אוהבים את זה, ו... התפתחנו. תבין שזה כן פאנק סקני מה שאנחנו עושים. אנחנו לא אותו דבר שהיינו כשהיינו בני 20, אנחנו איבדנו מהירות, איבדנו כוח, איבדנו אנרגיה, ואנחנו לא מנסים... כאילו, אנחנו באמת, אנחנו כן משתנים ולרעה. טוב, אולי בגלל שהופעה כאן באולפן, ולא רואים באמת... תנדרים לי... מלאים אנרגיה, בינתיים. כן אכלנו חומוס. אמרו לנו לא להגיד לך, אבל אכלנו חומוס. אז כנראה בגלל זה הוריד אתכם. לא יודע מה איתכם, אבל הוא אכל מנה וחצי. אני אכלתי מנה וחצי, זה נכון. מי שם תחנת רדיו ליד אבו חסן? נכון. באמת. רדיו טפרנק. נכון. בהחלט. יאללה, שיר. אני מקדיש את השיר הזה לך. תודה. איזה שיר הבאתי בום בום אלה מזכיר מרמתו את הוא הייתי תגיד, זה שאתה עובד בחנות, אישי, חנות תקליטים, זה גרם יכול ללמוד? אתה עוד מכיר דברים חדשים או די? כן. אני אגיד לך אבל מה יותר מזה, זה משאיר אותי מחובר, גם כאילו, הרי לפעמים אפשר לקחת איזו... לצעירים. לא, מה פתאום על הזין? לפעמים אתה פשוט יכול לקחת איזה... אתה אמרת זין בשידור בגלי צה? לא אמרת שאנחנו ב-88? היום בוונדרבר בחיפה. נכון, זהו, היום בוונדרבר. אני אגיד לך גם זה. חיפה. שאלת מקודם גם כן, מה אנחנו מנסים להשיג עם זה. אז זה מהמם. לא, שאלתי בשמה אתה עושה את זה. לא, אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא עושים עם זה שום דבר כאילו מדהים, אנחנו כאילו סתם צוחקים. אז בשביל זה אני כזה, קיללתי, שיט, זה לא עובר יפה כזה, אבל... שיט עצמו. מילא לא משמיעים אותנו בתחנה שלכם, אז זה כאילו אין לנו מה להפסיד. אתה פה כי אני משמיע אותך עכשיו. אני צוחק. ברגע זה. אני עושה צחוק. סטנדאפ קומדי, רוק וצחוק. לא, אתה יודע מה? עכשיו שאתה מעלה את הנושא ככה, יש לכם הרבה דבר וניגודו. זאת אומרת, למשל, אתה יכול לראות כל מה שאתה רוצה, שתרצה, ושני שירים אחרי זה, אל תהיה מי שאתה. בוא נעשה את השיר הזה. לא, רגע, תענה על השאלה הפילוסופית. אני אגיד לך את האמת. אל תגיד, רק לא את האמת. יש הרבה פעמים בחיים שאומרים את הדבר הזה לאנשים, אם אתה תחלום ואתה תעבוד בזה, אתה תקבל את כל מה שאתה רוצה וזה, אבל אני שמתי לב עם עצמי שיש כל כך הרבה דברים שאני אמנם לא רוצה, אבל אני בטוח לא יכול לעשות, לא משנה כמה אני ארצה. אז יש עוד כל מיני אנגלים למחשבה הזו, וככל שאני רק מפתח את המחשבה הזאת כל החיים, אני שומע אנשים ממשיכים להגיד, אנשים יכולים לעשות כל מה שבא להם, אם הם רק רוצים, ואני... אז רציתי לכתוב את השיר הזה, אבל השיר אל תהיה מי שאתה, זה באמת על אנשים שהם... אני מוצא הרבה פעמים אנשים הם פאקינג הם זוועה, כי הם חבר'ה, או עם הבת זוג, הם רוצים להראות לבת זוג שהם קשוחים. אבל הרבה פעמים הם פשוט לבד, והם איומים, הם אנשים בלתי נסבלים, ואני אומר, בוא נה, אתה אפילו לא עושה רושם על אף אחד, אתה לבד, פיס אוף שיט. ואז אני חושב, אל תהיה מי שאתה, כאילו, צא מהתפקיד, תהיה מישהו אחר, תנסה, כי אתה פאק, את הזוועה, אין שום תירוץ, אתה יודע, אנשים שבאופן עקבי, אתה רואה שהם פאקינג חרה. אז זה איפה שהשיר הזה, ואיפה שהשיר ההוא. ואיזה מהם נשמע עכשיו? נשמע את השיר, אל תהיה מי שאתה, זה הכי טוב. כן?
כן, אני אוהב, אני אוהב, אני אוהב שירים עם מודולציה יפה בפזמון, וזה בדיוק המקרה. תהיה מי שאתה, אבל במקרה שלך אני הופך את המגשה. אל תהיה מי שאתה, אל תהיה מי שאתה. הם יגידו לך, תהיה רק עצמך, אני אומר עזוב. אל תהיה מי שאתה, אל תהיה מי שאתה, אל תהיה מי שאתה, אל תהיה מי שאתה, אל תהיה מי שאתה. דרך אגב, אני הסתכלתי על הרשימת שירים בחוק השלוש, וזה כאילו כל השאלות שישאלו אתכם אי פעם, מבריינים, כאילו, לפני שהיית פנקיסט, תגיד, מה... בגלל המוזיקה. כן. השיר דן. כבר לא שונא הכל. זה ממש ככה. כאילו, אתה כבר עונה. כן. רציתי לשאול על קוואמי. כי א', אני יודע שהוא הופיע אתכם, ב', הוא מת עליכם, כל הגלגולים הקודמים, אנחנו יחד בקצה, והוא כל הזמן שולר, הוא יש לו איזו משימה אישית לגלות לעולם אתכם. תשמע, הוא פשוט מבין את הדבר שהוא מאוד נכון, והיה צריך להיות קצת יותר שגור. והרוב פספסו, כי הם חושמים, כי הם רוצים לקדם איזה משהו עם חליל וגיטרה אקוסטית עוד פעם. גם עם סונגרייטינג מהתחת, כאילו לא כמו פעם, משהו יפה. משהו כזה עם עצל, עם חליל. קוואמי אומר, בוא נה, יש להקת פאנק רוק של זקנות. מדברים בארד, אם היינו כמו שצריך. כן. מילים והמוזיקה והאסתטיקה זה הפעמים. אנחנו לא מתחפשים. אנחנו לא איזה... לא נבוא עם מעיל אור להופעה, ואז אתה תראה אותי בסופר נראה אחרת. אנחנו הדבר האמיתי, אתה מבין, בכל קנה מידה. והמוזיקאים מדהימים. אנשים קריזמטיים, להקה טובה. תקליטים טובים נשמעים טוב. למה התקליטים שלנו נשמעים יותר טוב? למה אנחנו שולחים את התקליט, את האלבומים למיקסים בחול, אחד שמבין את הז'אנר. איך קוראים לחברת התקליטים שלכם? זה לא משנה, תקליטים חולים. יאה! לא, אבל הוא גם באמת חבר נורא טוב. ביקשתי שתדבר על קוואמי, דיברת רבע שעה על עצמך. לא, אני זווה, אבל זה, מה אני אעשה? אני רק אומר שהוא צודק, אבל הוא מבין במוזיקה ממש טוב. קוואמי הוא מדהים, בלי קשר. אבל גם אוהב היפ-הופ וזה, אתה לא רוצה שיזכרו לך דמי הראפ. לא, פשוט היה דיבור בדוכן, בדלפק, בעבודה, מישהו אמר, אבל מה ההבדל בין היפ-הופ וראפ? ואז מישהו התחיל לענות לו, ואני הייתי בכלל עסוק בדברים בלתמחר, אבל עצם זה שהייתה את השיחה, הייתי כזה, אה, כסחטג, אכפת בכלל, אתה יודע, זה... אני יכול להגיד לך מה ההבדל בין פאנק, נגיד, ופאנק רוק. פאנק זה האיש, ופאנק רוק זה המוזיקה שהוא שומע. את השטות הזאת אמרת כבר קודם. זה לא שטות, זה הדבר. זה... אני מת שחזרנו לזה. כן, לא, הייתי חייב. זה לא נגמר, זה לא... יש לי עוד שיר. בוא נצא לשיר אהרון לוביץ'. רגע, רק אני רוצה להזכיר, כי אתכם אפשר לדעת את זה ייגמר פתאום, שההופעה, סוף הסיבוב, המיני טור הזה, זה היום. ווונדרבר בחיפה. וונדרבר. יהיה וונדר. יהיה וונדר. אתה מדבר גרמנית גם? יאה. אביטה. אז זה וונדרבר. וונדרבר. אהרון לוביץ'. אהרון לוביץ' מפורסם, מפורסם בגלל הסתם. שיר חזק. יש גם גרסה, שמעתי ש... פאבליק אימג' לימיטד, היו עושים גרסאות של... כן. לא להקה טובה. אבל אתה יודע, ג'וני ליידון עכשיו עשה איזה איחוד של סקס פיסטולס. כן, אתה יודע מי אחלה בלהקה גיטרית. וכתב שיר על אשתו החולה. כן. זה דווקא נורא מרגש לראות מישהו שהוא... הוא גם תומך בטראמפ, שמעתי. באמת? נראה לי, כן, אז אתה יודע. הכל בערבון מוגבל. פשוט העניין איתו הוא שלדעתי היה לו אלבום אחד אחלה, לא הראשון של הפיסטולס. וכל השאר מה שהוא עשה, חרה, היה צריך לתפור לו את השפתיים. סתם מסריח, יושב שם מגדף תמיד, מקלל. אני שונא אותו. הוא נשווה לתחת. כשאומרים, הוא עושה פרסומת לחמה, אבל התחת שלי, למי אכפת ממנו? הוא היה יכול למות ב-79. שיר הבא... ולסיום. לסיום. מה עושים? יש לנו... אנחנו עושים את הימים של ימינו, כי הוא לא רוצה. כן, כן. כן, הימים של ימינו. זה השיר היחידים שעלו להשמיע אותו. כן. זה השיר הימים של ימינו. הימים, הימים של ימינו. הימים, הימים של ימינו. הימים, הימים של ימינו. הימים של ימינו. הנה מים זורים לחלשים.
שלנו. עבר הזמן, מה נקרא אל המוגן, הוא תהיה מוכן, נעלם גם אנחנו. צודקים ויפים, רואים ומדים, חיימנים של הימים של ימינו. כאן גרים הימים של ימינו, לא נרים לימים של ימינו. עוד יום בימים של ימינו, הימים של ימינו, סתם ימים ולסתם דברים, אבל הם לא סתם קורים. תרגיל שעובד בעיקר הדוקים לרעים, הם חיים כאן בינינו. חלמתי שכולנו זורמים, שהפסקנו לרגע להיות תוללים, לפחות תעשו את הסמים חוטיים. תבוא אדיש לימים של ימינו, אני רגיש לימים של ימינו. כמו תמיד הימים של ימינו, לא קלים הימים של ימינו. עוד יום הימים של ימינו. נרים הימים של ימינו, בוא נרים לימים של ימינו. עוד יום הימים של ימינו. ממש שיר יפה. זה שנוי במחלוקת תמיד. לא, הוא לא שם, זה יפה, זה מה שמעצבן אותו, שיש פה... שיר יפה. זה השיר היפה היחיד. לא, רציתי שיר כזה. אתה יודע, כשבא כזה שיר, אז אני שמח שהוא בא, לא מעלים אותו. אבל לא יוצאים לי הרבה כאלה. כן. זה הרושם שאתם... זה מה ששאלת אותך בהתחלה, אם אתה קלו בתוך החובה לעשות... תח, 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 תח. לא, אבל אתה שומע שלא. כי אמרת לי שהקשבת, אז כאילו, אתה יודע שלא. לא, אבל הרוב, כן. הרוב זה מבחינת המבנה והקצב. והאורך... כן, זה פאנק רוק אחרי הכל. כאילו, אתה יודע, זה במגבלות המוזיקה... אפשר גם להגיד זה על כל ז'אנר, אבל כאילו... כל הרוק יש לו את הקצב הזה ואת... ויש שם... לא נכון. הוא אמר לו את זה פלין, אתה לא... כל השירים אותו דבר. לא משנה, אנחנו... זה הופך להיות מין שיחה אידיאולוגית. תשמע, זה לא שאנחנו מנגנים פאנק ביי דה בוק, כן? אבל בגדול, באופן כללי, המוזיקה הזאת באה לשבור את מה שלד זה פלין עשתה, כן? אני יודע, אני בעד מה שאתם עושים, אבל אני אומר... תרשו לעצמך גם פתאום. אולי אבל... לא יכול להיות שבן אדם בן 45, כמה אמרת שזה יוצא שם? לא, לקראת, אני יודע, עוד מעט בן 45. בן אדם בן 30 פלוס, אין לו גם רגשות אחרים שהוא רוצה לבטא. אלא רק כסח, רק... לא, אבל אני באמת חושב שבתוך הכסח הזה אנחנו לפלפים מתים, באמת. בסדר. תדע, אנחנו... זאת האמת. אנחנו מופיעים עם הלהקות של הסצנה, נראה לי אנחנו כאילו רכים, באמת. וזה הולך ונהיה כזה עם הזמן. הכל יחסי, אתה יודע. אז כאילו, זה סתם לשאלתך, לעניין אני... יש לי ולאישי להקה בשם 666, שזה להקה שאולי יכולה לתת קצת, כאילו, היא תגרום לטברנק להיראות כמו איזה ילד. ממש. כמו לצפלין. סלין דיון. כאילו, יש אז עוד משהו שאני עושה ועוד יותר מקוסח מזה, כן. קול. תשמע, אני לא יודע, אני... זה המוזיקה שאני אוהב לשמוע. עכשיו, אם אולי אני אשנה את המוזיקה שאני שומע, אז אני אצליח לזכות ב... אני לא מאשים אותך בכלום, אתה לא צריך לא, כל מיני לא, דבר. לא, אני רק אומר. אני רק תמה. תמה. לא, תשמע, ניסיתי לשמוע ניליאן, כזה גרוע. אני לא מדבר על אומנים אחרים. לא, אבל מה, נעשה מוזיקה כמו... הלוואי שהיית מסוגל לעשות כמו ניליאן. לא, אני יכול, תקשיב, זה לא, ממש קל. איך תקשיב, זה שם. לעשות ככה. זהו, זה כל מה שהוא עושה, אחי, זה פשוט מותג. אבל איזה יופי הוא עושה את זה. כן, לא, זה מותג. מותג טוב. טוב, זה נשמע כאילו קשור לשיחה, אבל זה שיר אחרון עכשיו. וואלה. אל תתפטר. אל תתפטר. כן, ברור. ואני רוצה להגיד תודה לקורי וליאיר ולאופק ולמתן ולישי. תודה לך. ואני רוצה להגיד תודה לעירית ולברלינסקי ולקואמי ולרטר ולכל החבר'ה כאן ולטכנאי נאי נאי נאי. ואני רוצה להגיד תודה גדולה לך על השנים הרבות של התמיכה בנו ובמוזיקה שלנו. תודה. תודה שאתה עדיין סובל את זה, תודה.
אני לא סובל, אני נהנה. הפרצוף הזה זה גזים, זה לא קשור לכם. סתם. על מה דיברנו? וונדרבר, חיפה. נכון, הופעה? הערב. הלילה. ויתרתי, ערב שמידה. לחיפה. לאכול חומוס ואז להופיע. יו, יש היום הופעה, פאק. רוצים להגיד תודה לרבה לכל הקהל מחיפה שיבוא הערב סתם. משהו קורה פה. מדהים. אמרתי אין חוטרים, אין אלוהים או אלוהים באמת שהיו סתירות ומי שהייתי ממש רציתי להיות כבר חופה בדריפלי את הספר ודחוף שאכלנו מהסבר היה לי כסף מההורים אבל שחקתי אותה אני זה נשמע לך מוכר אני לא הרציתי שום דבר ולא חייב וכך לא לעצמי יום בסרט לי אני עכשיו הופן לבוא נקי להגיד לך את האמת נקי אני בסך הכל בן אדם ועשיתי פדיחות מן הסתם כשהייתי קטן אהבתי לגו עכשיו אני מכור לבגו בין לבין היו צרות חביב טובי כל השאר הייתי אנכיסט אמרתי לגידי כמה חר המוכר לאנשים האמת עם הזמן הלבות הולכים וגם הלכים נשמע לך מוגר אני לא הצאתי את הדבר ולא חייב וכך לא לעצמי חיות בסרט מיידי עכשיו הזמן לבוא נקי אומרך את האמת נקי אני בסך הכל בן אדם ועשיתי פתיחות בסתם סוף סוף שומר על הרוסים עם הגב לכיוון של הדרך בשול פעם אכבר עכשיו חתום אני מתפטר, אני מתפטר, אני מתפטר, אני מתפטר אני מתפטר, אני מתפטר, אני מתפטר חיפה! חיפה היום, תודה רבה. תודה רבה, חברים.